Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. לב ליבו של מה שיהיה הגן הלאומי סוסיתא. להערכתי זה אחד הגנים היפים ביותר שנמצאים בצפון הארץ. אצל הנוצרים קוראים לו סיזיפוס קריסטי. נוצרית זה העץ שממנו עשו את כתר הקוצים של ישוע הנוצרי. נוצרים. זה לא כל כך טעים, אבל שמעון רומח אין אצלו טיול אם הוא לא כותף מעץ. שלפני 20 שנה חברי הטוב שמעון ואני התווכחנו אי שם באיזה מקדש בסיציליה, האם הכותרת היא יונית או דורית שהיא הרבה יותר קדומה. ולמי כמובן צדק, הגעתם לעין פיק, פיק הוא שמו הקדום של הכפר העתיק שהיה כאן. לפני 47 שנה, ירח הדבר שלנו פגדנו ברמת הגולן, והגענו לפינות המיוחדות האלה, שמאף עוד אנשים הגיעו אליהן. נתתי לך בעיה עם החבר שלך. נראה, אני מעדיפה נהג ערבי יותר טוב. כתוב משהו, מה כתוב כאן? מה זה? זיזו! עזיזו, עזיז, אז אנחנו נמצאים בדיר עזיז, דר עזיז, כמו שיעקב תמיד אומר לי. איך מורה טוב, איך מדריך טוב, מכין שיעור. לפני שהוא מתחיל את ההדרכה שלו, הוא פותח את הגוגל, ואז הוא קורא מה כתוב בגוגל, מה שהוא זוכר אומר, ומה שהוא לא זוכר הוא ממציא. והיו עושים חגיגות של יין לכבודו של דיוניסוס. תארו לכם איך נראית חגיגה, שכולם, הדבר העיקרי שהם עושים, שותים הרבה יין. אז אם שותים הרבה יין, יוצאים גם הרבה סודות, וכולם שמחים. אוכל שהוא גם טעים, גם מקומי, וגם אין בו בשר למישהו צמחוני ונרתע מבשרים. כמו ידידי יעקב מעוז. הוא היה ממש ממש טעים. Where are you from? Holland. You have the palace of King Ahav. Yes, okay. It's beautiful. בגלל שזה היה על הגבול, עיירת ספר, זה היה רחוק מירושלים, אז אף אחד לא שם לב לאנשים שגרים פה. ופה באזור הזה של הספר, הפריפריה של אותם ימים של בית שני, פה הוא אוסף את התלמידים שלו. דמיינו, עדר שלם של חזירים דוהר מהמקום הזה, טרח, עוד לא היה כביש, ישר לתוך הכנרת וטובע בכנרת. סיבה לבנות פה כנסייה. הנה הם אומרים, הוא משוגע, הוא משוגע, ויש, הוא מציל אותו. אנא ערף. אז בבוקר שאחרי הבחירות, קמתי ליום מעונן ואפור בים, והנה עליתי לירושלים, ואנחנו קמים לשחר של יום חדש. איזה קריות. זה נורא והיום, זה מה זה הדבר הזה? זה לא קריא, זה בכלל לא עשוי מאבן. תמיד רציתי לרכב על אריה. והנה, יש לי הזדמנות, ועוד אריה ירוק בירושלים, איזה כיף. אולי היום, בימים שכאלה, כדאי להתחבר לאריה דרעי. הרכבת הקלה! לא יאמן, מתי תהיה רכבת בתל אביב? זה תלוי במבנה ארגוני של הוותיקן. תלוי במבנה ארגוני. את המבנה ארגוני בדרך כלל עושה האפיפיור. אבל אם אין האפיפיור, מי עושה את המבנה ארגוני? הקונקלבה, חבורת הקרדינלים, שזה שווה להנהלה שלנו. האם הנהלה של החברה למתנסים חזקה כמו הקונקלבה, שביכולתה להוציא אשן לבן מגג הכנסייה? אני תוהה. אני פשוט עוברת כאן ובא לי רעיון, אולי אני אעבוד כאן בתחזוקה, באגף שפע של העיר העתיקה. אתה יודע כמה אני אוהבת את העיר העתיקה? הרכבת שיורדת מפה ישר לכותל, אבל אני אוהבת את האזור הזה. שיש פה מכל הלאומים, מכל הצבעים, נוצרים, יהודים, חרדים, נזירים, כל מה שאתם רוצים יש פה. העולם הוא לא כל עוד שומרים על שקט. אז למה? אמן סלע, שיהיה פה שקט. למה? תמיד זה משך אותי. אהבתי להיכנס למנזרים, אהבתי להיכנס לכנסיות, ובתואר השני שלי התמחיתי, בהתחלה בצלבנים, אחרי זה בנצרות. ומה שאני חושבת היום, שבגלגול הקודם הייתי נזירה. אני מאוד אוהבת לקום מוקדם בבוקר, לזירות קמות מוקדם בבוקר להתפלל, אז גם אני קמה בארבע בבוקר. בשם האב, הבן ורוח הקודש. אני מרגישה שהסיור הזה הוא מדמה את מסע חיי. אני הולכת מתחנה לתחנה,
יש תחנות שבהן אני נופלת, יש תחנות שבהן אני קמה, ובסופו של דבר מגיעים אל האור. זמרת אני לא אהיה. הנה, זה, הסתובבנו כאן, באזור הזה, אל חנקה, כאן. התחלה היא פה, התחלה היא ביהדות. שם הכל התחיל, בוא נקווה שגם לא ייגמר, שלא ייגמר לעולם. O partigiano, portami via. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.